בעיצומו של אירוע נורא. קשה לדמיין צרה יותר גדולה מאשר מריבה בין אחים, כשהאחים מוכרים את אחיהם. ואנחנו עכשיו בפסגה של האירוע. ואתם עלו לשלום אל אביכם. איך אפשר יהיה לשרוד שבוע עכשיו עד שיוסף יגיד אני יוסף, ואנחנו שבוע נצטרך לשרוד במי אשר הגביע בידו הוא יהיה לי עבד. ואתם עלו לשלום אל אביכם. וכולנו יודעים הרי שאבא לא ישרוד. אבל כולנו יודעים גם שמעבר לקושי הגדול של יעקב, זה דבר נורא, אנחנו לא יכולים לדמיין מה שהתרחש שם בבית. זה סבי סבינו. ושנים. אבא זועק, טרוף טורף יוסף, חיה רעה חלטו. אז לא עלינו, כל משפחה שכולה, חובה את השכול שמשנה את כל החיים. וגם אם יודעים בוודאות, תמיד יש עוד איזה הרגשה, תחושה, דמיון, מחשבה. אולי בכל זאת הייתה פה איזה טעות והוא כן יגיע. אחד מהשירים מופיע על משפחה שכולה. והאח מספר, ואימא מחכה בסתר, אולי עוד יגיע מכתב. דברים שעוברים יום יום משפחות. ואנחנו עכשיו קשורים גם לחבר שנפרדים ממנו. אבל לחשוב מה שקורה שם, כשאבא זועק, חיה רעה חלטו טרוף טורף יוסף, יעקב אבינו זועק את זה, האחים יודעים, לא חיה רעה חלטו, ולא טרוף טורף יוסף, וכשהם שומעים כל פעם את הזעקה הזאת של אבא, מטפסים על הקירות. או שמסתכלים על יהודה. אתה אמרת, אני מקור אותו. מה שאתה אומר, אנחנו עושים. אין דבר יותר נורא מזה. זה מעבר לשכול, צריך לדעת. הדבר הנורא ביותר זה שכול. אבל שמישהו עוד נעדר, זה יותר נורא משכול. ויעקב אבינו, אמנם הביאו לו את כתונת הפסים, תבולה בדם, אולי שודדים, שדדו לו את הכותונת, וחיה רעה, טרפה את השודד. לא יכול להיות מצב כזה. יכול להיות גם. ואז אולי יוסף חי. ויש כל מיני רמזים וכל מיני עדויות שאולי ניסיונות של יעקב וניסיונות של האחים ורמזים ונבואות וזה שאולי בכל זאת. ולמה בכלל היו צריכים לעבור סיוט כזה נורא? למה היו צריכים? יעקב אבינו. מרכבה לשכינה. והשבטים, שבטי ה... למה היו צריכים לעבור דבר כזה?
וזה בסיס שילווה אותנו בכלל להבין צרות ציבוריות וצרות אישיות. צרות לכלל וצרות לפרט, לא עלינו, ואיך מתמודדים. כי באים ואומרים לנו, שלום עליכם, בוא, בכבוד, העונש של מי שמאחר, שהוא יושב לידי. בעזרת השם, לא יהיה לכם צרות יותר גדולות מזה בחיים. גלות מצרים הוא גלות הכולל כל הגלויות. אנחנו פרשת ויגש, אנחנו יורדים מצרימה. עד עכשיו קופצים לבקר, קופצים לזה, לשבור בר, חוזרים הביתה. הביתה זה בארץ כנען, בארץ ישראל. אבל פרשת ויגש, אנחנו מתחילים את הגלות הראשונה. יעקב אבינו עם כל משפחתו יורדים. גלות מצרים, אומר הבני יששכר, הבני יששכר זה ספר יסוד בחסידות, שעוסק בענייני חגים וחודשים. כתב הרב צבי אלימלך מדינוב, והוא כתב עוד הרבה ספרים. יש לו ספר על התורה שנקרא אגרא דקלא. וזה מה שאנחנו קוראים כרגע, גלות מצרים הוא גלות הכולל כל הגלויות. זאת אומרת שעכשיו אנחנו לומדים, אנחנו עכשיו חווים איך, לא עלינו, בעזרת השם לא יהיה דברים כאלה יותר, איך עם ישראל יוצא לגלות, או איך פוגשים צרה, איך מתמודדים עם משבר. שאני מעריך שגם מי שעד עכשיו לא היה לו משבר של שכול או יתמות, השבוע פגשנו. אני קורא בדברי ספר אמרי אמת, לא אמרי אמת מגור, אלא רב לייבל איגר, נכד של רבי עקיבא איגר. גם לא יש ספר, נקרא אמרי אמת. על עניין שהיה ליעקב אבינו עליו השלום והשבטים מעבדת יוסף, כל העניין היה נסבב מנורה עלילה, הכל משמיים, כדי שיהיה מזה הרשימה לדורות. הם עוברים את הסיוט הנורא הזה כדי שזה יטיל את רישומו לדורות. על כל מיני צער ודחק מעבדות וממאסר בפועל, שיעבור חס ושלום על כל פרטי נפשות ישראל, יהיה הכל לטובתם. הרי מה אנחנו נקרא אצלנו בפרשה? פתאום נפתחות העיניים ומתברר שמה שאנחנו חשבנו שזאת הצרה הנוראה ביותר, לא אתם שלחתם אותי הנה. למחיה שלחני אלוקים לפניכם. זה הכל היה רק לברכה. זה הכל היה בשביל לשבור בר. זה הכל היה בשביל להכין את ועבדום ועינו אותם 400 שנה. איך זה יהיה בצורה רכה יותר. ראוי היה יעקב לרד בשלשלאות של ברזל. אבל הקדוש ברוך הוא מסדר את זה שהוא מוזמן כאורח המלך. וכאשר נזכה לגאולה, כשאנחנו נזכה לגאולה השלמה, אז נפתח את העיניים, ומה שעכשיו אנחנו רק מאמינים
אז אנחנו נראה בעינינו. היום אנחנו מאמינים, ואנחנו יודעים להגיד, ואנחנו אומרים לעצמנו, שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה. איך זה לטובה? איך זה לטובה שבחור צעיר איננו? אי אפשר להבין את זה. 1.5 מיליון ילדים בשואה, איך אפשר להבין? קשה לך להגיד אפילו, גם זו לטובה. מה גם זו לטובה? אבל אנחנו יודעים שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הוא עושה לטובה. כשיגיע הגאולה השלמה, אז, וואו, נפקח את העיניים ונראה את זה. וכאשר נזכה לגאולה, יהיה נראה בחוש, אז אנחנו נוכל לראות את זה ממש בחוש, שכל ענייני מאסר וצער היה רק למראה עיני האדם, אבל בעצם לא היה מעולם שאיבוד על פנימיות נפש מישראל. והוא שנזכר במדרש, כל מה שהרע ליעקב הרע לציון, מפני שהוא בעצם עניין אחד, שכל המאורעות הללו היו רשימה לדורות לכלל קדושת ישראל. ריבונו של עולם העביר את המשפחה שלנו, יעקב ובניו, את הצרה הנוראה הזאת, בשביל שלנו יהיה היום יותר קל, לנו לכל דורות ישראל, בכל מיני צרות לא עלינו. כי כבר יש לנו תקדים, שאירוע הכי נורא שיכול להיות, פתאום נפתחות העיניים ומתברר שהכל היה לברכה. דרך אגב, כתוב שעל משנה בברכות, על בשורות טובות מברכים הטוב והמטיב, ועל בשורות רעות מה מברכים? דיין האמת. וכתוב לעתיד לבוא יברכו על הכל הטוב והמטיב. שואל הצלח, הציון לנפש חיה, אבל עתיד לבוא לא יהיו צרות. אז מה החידוש? פשוט לעתיד לבוא, הכל יהיה טוב. אז לא השתנה שום דבר מבחינת הגדר, שאתה פתאום אומר, לעתיד לבוא יברכו על הכל הטוב והמטיב. יהיו רק בשורות טובות, אז יברכו רק הטוב והמטיב. ואומר הצלח, לעתיד לבוא, כשיסתכלו אחורה על אותם צרות שברכו עליהם, ברוך דיין האמת, יגידו עליהם הטוב והמטיב. לעתיד לבוא, כשיפתחו העיניים ויראו שכל הצרות האלה, מה שחשבנו שהם צרות, וברכנו עליהם, ברוך דיין האמת, הטוב והמטיב. יעקב אבינו שולח את יוסף, פרשת וישב, מתוך איזה חשבון, מתוך איזה מחשבה, לראות את שלום אחיך ואת שלום הצאן. לא ברור לנו אם הוא עצמו יודע שעכשיו אנחנו הולכים לצאת לגלות. זה הצעד הראשון. וישלחהו מעמק חברון, אומר לנו רשי, מעצה עמוקה של אותו צדיק הקבור בחברון, לקיים מה שנאמר לאברהם מבין הפטרים, כי גר יהיה זרעך. ואז הוא יורד, ומתברר לנו, שכמו שאמרנו, משמיים גלגלו את זה שזה יהיה בצורה יותר עדינה. כמו שמופיע,
אחר שגזר גזרה על זרו של אברהם, ראינו ההשגחה הגדולה להוריד את זרו של אברהם למצרים, שלא תאמר כי היה הגלות של ישראל במצרים במקרה, רק הכל בהשגחה נפלאה, אומר המהר"ל בגבורות השם. משל לפרה שהיו מושכים אותה למקולין ולא הייתה נמשכת. רוצים לקחת את הפרה, מושכים, דוחבים, מדידים, מקלות, וזה, היא נעמדת, שום דבר לא יזיז אותה. לוקחים את העגל, טוק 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 טוק, העגל רץ, הפרה מיד רץ אחריו. תביא לי יעקב אבינו עם משפחתו, לרדת למצרים, לגלות. יוסף יורד. הכל בצורה הרבה יותר. זה גלות, זה נורא. אבל גם הגלות יכולה להיות לא בשלשלאות של ברזל. מה עשו? משכו את בנה לפניה והייתה מהלכת אחריו וכו'. כך ראוי יעקב לרד וכו'. מוכרים את יעקב. מי מוכר אותו למי? מה? סליחה, מוכרים את יוסף. מי מוכר אותו למי? מה? כן. כמה ידיים הוא עבר? חמש? כמה שטרות? ודע עוד גודל ההשגחה הנפלאה בעניין הירידה הזאת של יוסף. וזה נפקמינה לנו היום. אומר המהר"ל בגבורות השם. כאשר היה נמכר יוסף להביא אותו לעניין העבדות, והמדיינים מכרו אותו. כמה אוניות נכתבו עליו? אוניות זה שטר מחר. כותבים עליו אונו אפילו שבת. כמה שטרי מחר? כמה ידיים הוא עבר? רבי יהודן אומר, ארבע. אחיו לישמעאלים, ישמעאלים לסוחרים, סוחרים למדיינים, ומדיינים מכרו אותו למצרים. רב הונא אמר, חמש. מדיינים מכרו אותו לדימוסיה של מדינה. בכבוד. בוא, מקומך איתנו. בשביל מה התורה צריכה לציין לנו את זה? יש שם ישמעאלים, ויש שם סוחרים, ויש שם מדיינים, ויש שם מצרים. מה קורה אותו? בסופו של דבר הוא הגיע, מה זה משנה הפרטים? ולציין לנו בדיוק. ובאים חז"ל ומבררים כמה ידיים הוא עובר. אומר המהר"ל, יוסף הצדיק, יוצא מבית יעקב אבינו, ויוצא מארץ ישראל, והולך לגלות, למצרים, למקום השפל ביותר. המעבר הוא כל כך חד, כל כך קיצוני, כל כך דרסטי, צריך בהדרגתיות. האחים, לישמעאלים, הם בני דודים קרובים. הישמעאלים לסוחרים. סוחרים זה גם ישמעאלים. אבל זה ישמעאלים עם פתיחות לעמים אחרים, הם סוחרים, לתרבויות אחרות, פוגשים עמים אחרים. הסוחרים, לא ישר למצרים, למדיינים. מי זה המדיינים? מאיפה הם? מקטורה. גם מאברהם, אבל מקטורה. נחשבים פחות קרובים. ורק אחר כך למצרים, ויש דעה, עוד לא ישר לפוטיפר, אלא קודם כל לאיזה מאגר עובדי מדינה. זה פחות משפיל מאשר הוא עבד לשר ההוא. כי לא היה ראוי שיהיה יוסף יוצא מחזקתו הראשונה אשר היה בארץ כנען בחשיבות היותר גדול מאוד, ועכשיו לעבד נמכר יוסף. אלא שהיה על ידי אמצעי מוכנים לזה. אמצעי זה כאילו חוליית הביניים שבין שתי מערכות.
וזה כי ישמעאל, שהוא קרוב קצת אל בני יעקב, שהוא גם כן זרע אברהם, הנה יצא מרשות בני יעקב קצת, על ידי אמצעים מוכן, ומן ישמעאלים לסוחרים, והסוחרים גם כן ישמעאלים הם, שמצינו פעמים הרבה בישמעאלים שהם סוחרים, והנה זה יציאה יותר מרשות בני יעקב, מפני כי הסוחר דרכו למכור לאחר, ואחר כך יצאו מן הסוחרים אל המדיינים, והנה יצא על ידי הסוחרים מידם של ישמעאלים מתרחק יותר מבני יעקב, ודווקא למדיינים, כי מדיינים היא כתורה. וממדיין יצא אל מצרים, וככה היו השטרות וכו'. ריבונו של עולם לא רק דואג שבסוף נגיע אל היעד. איך נגיע? בדרך אתם יכולים להתברבר בשטח כמה שאתם רוצים, בסוף הוא יסדר לנו משהו. לא, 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 לא. כל תחנות הביניים גם הן מכוונות משמיים. עוד חודשיים יש בחירות? איזה ממשלה קמה? איזה קואליציה? מי יהיה בממשלה? מי עוד בינתיים לא בממשלה? זה תחנות ביניים. גם תחנות הביניים אל הגאולה השלמה מכוונות משמיים. ואז אחרי שהוא נמכר ומביאים את הכותונת לאבא והוא זועק חיירה חלטו תרוף תורף יוסף, כתוב ויקרא יעקב סמלותיו ויתאבל על בנו ימים רבים ויפק אותו אביו. מה הכוונה ויפק אותו אביו? מי בוכה על מי? יעקב על יוסף. ככה אנחנו מבינים בפשטות. אבל אם אנחנו קוראים ומתמקדים מי הנושא של הפסוק, ויקרא יעקב סמלותיו, מדברים פה על יעקב, ויתאבל על בנו, מי מתאבל? יעקב. אז ויפק אותו, זה את יעקב? מה? יפה. אתה אומר יפה, מצא חן בעיניך. רבם של ישראל, רשי, זה לא אני אמרתי. יש פה אסכומה לרשי. לא, זה טוב שאנחנו שמחים שמתחברים לרשי, צריך לדעת. רבי שלמה יצחקי. ויפק אותו אביו. יעקב אבינו מתאבל וזועק ובוכה. על זה שהוא חושב שחיה רעה חלטו את יוסף. יצחק אבינו בוכה. על זה שהוא רואה ככה את יעקב אבינו. ויפק אותו אביו. יצחק אבינו בוכה. הוא מתאבל גם? הוא לא מתאבל. למה הוא לא מתאבל? כי הוא יודע שיוסף חי. למה הוא לא מספר? כל המדינה שואלת את השאלה הזאת, לא נעסוק בזה כרגע. אני קורא מעבר לדף. יצחק היה בוכה מפני צרתו של יעקב, אבל לא היה מתאבל, שהיה יודע שהוא חי. אומר האדמו"ר הראשון של חסידות מוז'יץ, בספר דברי ישראל, יבוא וילמד אותנו. מה שהיה בין יצחק לבין יעקב, זה מה שמתרחש מעין זה בין הקדוש ברוך הוא לבין ישראל, כשאנחנו חושבים שאנחנו בצרה. הרי מה יצחק ידע? הכל בסדר. יוסף חי, בריא ושלם. אז על מה הוא בוכה? למה הוא בוכה? למה יצחק בוכה? כי כואב לו הלב על הבן שלו, על יעקב אבינו, שחושב, בטעות, אבל חושב,
שהבן שלו איננו. וכשהוא רואה ככה את הבן שלו, מתאבל, הוא בוכה איתו. כי זה כואב לראות ככה את הבן. הקדוש ברוך הוא, כל מה שהוא עושה, הוא עושה לטובה. והוא יודע שמה שהוא עושה לנו, זה לטובתנו. אבל אנחנו לעתים, לא מודעים לזה, שזה לטובתנו. אז אנחנו, באבל. וריבונו של עולם, למרות שהוא יודע שכל מה שהוא עשה, הוא עשה לטובה, הוא כביכול, בכאב, איתנו, על זה שאנחנו כואבים. וזה מה שנאמר, בכל צרתם לא צר. זהו העניין, בכל צרתם לא צר. סליחה, הפסוק הזה, איך הוא כתוב? בכל צרתם לא צר, אומר הנביא. מה הכוונה, בכל צרתם לא צר? מה הכוונה? בכל צרתם לא צר? בכל צרתם מה? גם לא צר, גם לאשם. אז אתה אומר לא, למד וב. בכל צרתם לא, לריבונו של עולם צר. מישהו חשב אחרת? אבל כתוב עם א'. והמשמעות היא הפוכה לגמרי. כרגיל, כשיש קריאו כתיב, אז זה כמעט אותה משמעות, רק בסגנון אחר. אבל פה זה הפוך. בכל צרתם לא צר, אם זה כתוב באלף, הכוונה, אין שום צרה. בכל צרתם לא צר, אין צרה. והנה אנחנו קוראים את זה בבב, במשמעות, לא רק שיש צרה, כביכול גם לריבונו של עולם יש צרה. איך אפשר להבין את זה? אומר הדברי ישראל, נותן לנו כלל, בקריא וכתיב. וזהו עניין בכל צרתם לא צר. כתוב לא, עם א' והקריא לא עם ו'. כי באמת, וזה מה שכתוב, אין שום צרה. כי באמת כל דוד רחמנא לטב אביד. ולא צר, אין שום צרה. אך לריבונו של עולם צר מפני הצר של ישראל שלמראה עיניהם נדמה להם לצרחת ושלום ובטרם שרואים הטובה בין כך ובין כך הם בצר ועל זה צר לא חלילה. הנכד שלו עם רעש מרחיב את זה על סמר גמרה שני בני אדם יצאו לסחורה יש לשניים איזה שני שותפים עושים איזה עסקה עכשיו, יש להם משהו לחתום על איזה עסקה שירוויחו מזה מיליונים באמריקה. והם מתכננים לצאת לפגישה שם, כבר קנו כרטיסים, והם בדרך, כל אחד ואחד מהבית שלו, בדרך לנמל התעופה, בשביל לטוס לעסקה הזאת. אחד החבר'ה, פאנצ'ר בדרך, פאח! והוא כולו מתרגז, והוא זועף, והוא זועק, והוא מקלל, והוא מתעצבן. למה הפאנצ'ר הזה? ופספס את הטיסה. אחרי שעתיים, הוא שומע שהמטוס לא עלינו נפל. השעתיים האלה, שהוא עוד לא ידע שהוא ניצל, אלא הוא חשב שהוא הפסיד את העסקה שלו, הוא היה בצרה גדולה. ריבונו של עולם, איתו בתוך הכאב. שני בני אדם שיצאו לסחורה, ישב לו קוץ לאחד מהם, התחיל מחרף ומגדף. לימים שמע שטבע ספינתו של חברו בים, התחיל מודה ומשבח. כך כתוב בגמרא. היינו שנודע לו, דכל מדי אביד רחמנא לטב אביד, ושכל מה שיש לו קוץ ברגלו, פתאום התברר לו שהכל היה... היה מסובב לטובתו שלא יעלה לספינה. ועל זה הצער שמצטער טרם ידע שלטובתו התאביד, משתתף עמו כביכול הקדוש ברוך הוא בצערו. כשאנחנו עמדנו, זכינו משפחתנו
לגור בגוש קטיף 25 שנה, כולל ילדים ונכדים. ובשעות של פיגועים, לא עלינו, ובשעות שנאלצנו להיעקר מבתינו, הכרחתי את עצמי שלא להצטער. כי אמרתי לעצמי, מילא אתה, אבל ריבוני שלא אין להם תחוס. כי אם אתה בצער, ריבוני שלא אין להם איתך בצער. ואשתי שתחיה, הקטעה אותי על קודקודי. סליחה, יש גם דיני אבלות. ריבוני שלא אין להם יודע שכל דוד רחמנא ליטב אביד, ובכל זאת קבע לנו דיני אבלות. ויש דברים שצריך לבכות עליהם, ויש דברים שצריך להצטער עליהם, ויש דברים שהם צריכים לכאוב, ולא צריכים לעוות את את הטבע ואת הנורמליות. אני מדלג פה מפת הזמן. אל תרגזו בדרך. כשיוסף יתגלה לאחיו, אצלנו בפרשה, בפרשת ויגש, הוא אומר להם שיעלו לאבא, הוא אומר להם בדרך, אל תתרגזו. על מה זה? למה בכלל שיתרגזו? על מה יתרגזו? בפשטות, אל תתרגזו אחד על השני, אתה מכרת אותו, אתה תמכור אותו, אתם שנאתם אותו, וזה הכל בגללך, הכל בגללי וזה וכולי. כבר שמענו הרי בפגישה הראשונה שלהם, ראובן אומר, חטאנו בילד, התחננו אלינו ולא שמענו. אבל ספר שפתי צדיק, שפתי צדיק, נכד של חידושי ערים, הרב פלחס מנחם מפילץ, בן דוד וגיס של השפת אמת. הוא אומר, היה ואמינה, פן יתרגזו על הדרך. אל תתרגזו על הדרך שהקדוש ברוך הוא מגלגל את הדברים. ביקש, אל תרגזו בדרך, שכל הדרך היה גם כן לטובה. ריבונו של עולם, רצה לדאוג שלמחיה, שלחני אלוקי. רצה לדאוג שיעקב אבינו יורד בצורה יותר נעימה. עוד כל מיני דברים שהם לברכה. אל תתרגזו, למה ריבונו של עולם ארגן את זה בדרך כואבת. וזהו לימוד גדול לכל באי שער עבודת השם יתברך, שנזדמן חשכות ואופל, לא להתרגז על זה. כל מה שריבונו של עולם עשה, גלגל את הדברים לטובה, אנחנו אבל רק יודעים את זה, מאמינים. עכשיו אנחנו לא רואים בעינינו איך הכל לטובה. וכמה שיסבירו לנו שהשואה הייתה, הסביר הרב צבי יהודה, עקירת מציאות הגלות. שהמרכז של עם ישראל עובר לארץ ישראל. והדברים מאוד מתיישבים על הלב. ואנחנו רואים את זה בחוש בעיניים. אבל זה לא מרגיע את הנפש. לחשוב שעוד יהודי ועוד סבא ועוד סבתא ועוד דוד ועוד תינוק, 6 מיליון, אנחנו לא מבינים מה זה. אומר האמרי אמת שוב, רב לייבל אייגר,
שכאשר נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אז יפקח עינינו מהעיוורון, ונראה בחוש שכל הצער והדחק היה רק למראה עין. דוד המלך בתהילים אומר, שיר המעלות, בשוב השם את שיבת ציון, היינו כחולמים. יש פה תיאור על הגאולה, בשוב השם את שיבת ציון. מה יהיה אז? מה יהיה אז בשיבת ציון? היינו כחולמים. יבוא הבז אברהם מסלונים. כולם מכירים נתיבות שלום. נתיבות שלום זה היום. לא היום, האדמו"ר הקודם. אבל יש את כל מי עשה בקדיש המסלונים. ובז אברהם. אפשר לראות ישיבת סלונים, נקראת ישיבת בז אברהם. מול הבית של הרב אליושיב, בסוף גאולה. בקיצור, אז אומר הבית אברהם מסלונים, שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים. בשעת הגאולה השלמה אנחנו נהיה כחולמים, כבעל החלומות. אנחנו יודעים מי זה בעל החלומות. כמו יוסף שעובר תלאות ופתאום הכל מתברר, למחיה השלחה נהיה אלוקים. היינו כחולמים, היינו כיוסף בעל החלומות, שעברו עליו כל כך הרבה צרות, ובסופו של דבר נתברר לו שהכל היה לטובה עבורו. וראו יעקב לרד מצרים בשעת שלוש של ברזל, כמו כן בשוב השם בשיבת ציון, כשתהיה הגאולה, יכירו וידעו שכל האיסורים והגלות, הכל היה לטובה. ואז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה, כמו מי שנתעורר מחלום, שהיה רואה בחלומו הרבה צער וכאב, כשקם משנתו, כל הצער לשחוק בעיניו, באותו אופן יביטו, כשתהיה הגאולה עתידה על כל הצרות שעברו. זכור לי, חברים שלנו, משפחת קופרשטוק, היו גרים אז בקריית ארבע, הוא עמד בראש האולפנה לבנות בקריית ארבע, והיום הוא עומד בראש האולפנה בירושלים, בפסגת זאב. כשהוא הגיע לפני 25 שנה, לגיל 40, אשתו החליטה לעשות לו יום הולדת 40. מה העניין לעשות יום הולדת? לא יודע, אבל אשתו חשבה. שאולי זה ישמח אותו לעשות לו יום הולדת. אבל היא חשבה, לא לספר, זה תהיה יום הולדת הפתעה. לא להקליט, שהוא לא ידע. טוב, אבל איך כולם יבואו, אם זה סוד, כל אחד ואחד מתקשרים אליו. אומרים לו, אנחנו הולכים לעשות לרב רפי קופרשטוק יום הולדת, אבל זה סוד, אל תגיד לו שום דבר. ביום הזה והזה, באולם שם, בקומה השנייה של בית הספר בקריית ארבע, אתם מוזמנים. יופי. וכך אנחנו הוזמנו כחברים, וההורים הוזמנו מחיפה, והאחים הוזמנו מהגליל, וכל מיני ידידים מכל מיני מקומות לאורך השנים, הוזמנו. עכשיו הוא יהודי עסוק. צריך לדאוג שבאותו ערב הוא יהיה פנוי. נו, מה אתה מציע? צריך לצ'זבט משהו. מה להמציא? מה להגיד? אי אפשר להגיד לו, תראה זה סוד, אנחנו הולכים לעשות לך, יום הולדת הפתעה, אבל אל תדע מזה, אבל תפנה לך את הערב. בקיצור, אז אשתו שתחיה, המציאה איזה... אחד מהמורים, בשם יוסי דיין, היה בשנת שבתון. הוא חוזר משנת שבתון חזרה ללמד, והוא עושה לצוות
איזה מסיבה בערב. אז תרשום לך, ככה היא אומרת לו, תרשום לך שבאותו ערב, הוא פשוט התקשר, שאנחנו מוזמנים, שאל תקבע לשום דבר לאותו ערב. כך היא אמרה לו. זה הרעיון שעלה לה בראש. שמע את זה רפי, אמר, סליחה, הוא לא הראשון בהיסטוריה שיוצא לשנת שבתון, גם לא הראשון שחוזר, לא בגלל זה צריך לעשות מסיבה. תשמע, יכול להיות שלא צריך, כן צריך, לא משנה, הוא התקשר, ביקש, תרשום לך. בסדר, תרשום לי. טוב, כולנו מתאספים, כולנו יושבים שם כבר, ואז אשתו שתחיה פונה אליו, רפי אתה זוכר, אנחנו עוד מעט צריכים ללכת ל... יש לה מסיבה של יוסי דיין ש... כן, אני חשבתי על זה באמת, אני חשבתי, זה לא מוצדק לבזבז לזה ערב, אני אתקשר אליו, אני אגיד לו שאני מאוד שמח שהוא חוזר, ושאני פשוט מנוע, הייתי מנוע מלעבור, אבל אני שמח בשמחתו, כי באמת אין שום הצדקה שערב שלם להקדיש לדבר כזה. כך הוא אומר לה. והיא אומרת, סליחה, הוא התקשר, וזה לא נעים, וזה וכולי, ואנחנו צריכים ללכת. טוב, בעל טוב, עושה רצון אשתו, והם הולכים לשם. כל מה שאני אספר לכם, הוא מתאר לנו שם אחר כך. הם מגיעים לשם, עולים במדרגות, לפני שנכנסים בדלת, הוא שוב פונה לאשתו. זה לא שולם זוכר, נכנסים, מה זה טוב, שתזכו וכולי. זה ערב שלם הולך. חבל. אני אתקשר אליו, אני אגיד לו ש... חבל. ואז הדלת נפתחת. והוא רואה את האחים שלו, ואת ההורים שלו, ואת החברים שלו, ואת הכל. והוא נכנס, ומתאר לנו את כל התהליך שסיפרתי לכם עכשיו. ואומר, אלף פעמים בחיים, אנחנו מקטרים, ומגדפים, ומתרעמים, ואנחנו לא יודעים, שבסך הכל צריך לפתוח את הדלת ולראות שכל מה שהיה בינינו נראה כצרה צרורה וכיתרנו על זה משמיים גלגלו לנו הכל לשמח אותנו ואנחנו גם חווים את זה בכל מיני הזדמנויות שנזכה לראות בעינינו כבר עכשיו, יש שמסבירים שזה ההבדל בין רבי עקיבא אומר כל דאביד רחמנה לתו אביד. ורבו, מי רבו של רבי עקיבא? רב לזה ברבי יהושע גם, אבל גם לחומש גם זו. הוא אומר גם זו לטובה. מה ההבדל? יש הבדל? בין כל דאביד רחמנה לתו אביד לבין גם זו לטובה? אומר התולדות יעקב יוסף, תלמידי הבעל שם טוב, תולדות יעקב יוסף אומר, כל דאביד רחמנה לתו אביד, זאת אומרת, אכן עכשיו צרה צרורה. אבל אנחנו מאמינים שבעזרת השם יביא ברכה. כשהאריה טורף את החמור שלו, זה צרה צרורה. ולכן הוא אומר אז, כל דאביד רחמנא לתו אביד. וכשהחתול טורף לו את התרנגול, וכשהרוח מכבה את הנר, זה צרה. הוא לא יכול ללמוד עכשיו. הוא אומר, כל דאביד רחמנא. נחומיש גם זו, אומר, גם זו לטובה. זה עצמו דבר טוב. שנזכה, שנצליח לראות בעינינו בכל דבר את הטוב שהקדוש ברוך הוא מביא לנו.